אוקיי, okay, המטרה שלנו היא להתעסק באנליזה נומרית בשיטת נקודת השבט, שזה בעצם עוד שיטה לחישוב ומציאת שורשים לפונקציה. נגיד, סתם דוגמה, יש לנו את הפונקציה הזאת, ואנחנו רוצים לראות, או את הביטוי הזה, ואנחנו רוצים לראות מה השורשים של הביטוי הזה, אנחנו נהפוך אותו לצורה כזאת. כדי למצוא את הפתרון. ומה הכוונה בצורה כזאת? זה נקרא נקודת שבט. מה זאת אומרת נקודת שבט? נקודת שבה אם אני מציב את הנקודה בפונקציה, אני מקבל את הערך של הנקודה שהכנסתי. יש טכניקות לגילוי נקודת שבט, וטכניקות לדעת מתי זה מתכנס, מה הכוונה מתכנס. אנחנו נסתכל על נקודת השבט באופן איטרטיבי. כלומר, אנחנו נתחיל מאיזושהי נקודה, ואנחנו נשתמש בפונקציה שניצור. כדי שוב ושוב להריץ את הדבר הזה, עד שנגיע למצב שהגענו לנקודת השבט. זאת אומרת שאנחנו רוצים לקחת פונקציה, לקחת משוואה שאנחנו מחפשים למשוואה שורשים, ולהפוך אותה לשאלה של מציאת נקודת שבט, שאת מציאת נקודת השבט נעשה בעזרת איטרציות. וכל זה צריך להיות בקטע נתון. אוקיי, אז אם יש לנו משוואה, ואנחנו רוצים להפוך את זה לשאלה של מציאת נקודת שבט, אז מה שנעשה, אנחנו רוצים... מבנה בצורה הזאת. אז נשחק קצת עם המשוואה, ואפשר להשיג למשוואה אחת הרבה מבנים של נקודות שוות. לדוגמה, אנחנו יכולים לקחת, להעביר אגפים ולהגיע למצב הזה, לבודד את x, לקחת שורש, ולקחת את החלק החיובי. והנה הגענו, מהמשוואה המקורית שלנו, לצורה של x שווה לאיזושהי פונקציה. ועכשיו נתייחס לזה כאינטרטיביות, וכל פעם נגיד ש pn שווה לנו ל-g של pn-1 ואתם תראו שאם זה מתכנס אז אנחנו נתחיל מאיזושהי נקודה שיהיה לה ערך מסוים, לא יודע נגיד 1, נציב אותה כל פעם, נציב פה נגיד את ה-p0, הצבה של הערך הממשי הזה בפונקציה ייתן לנו מספר, זה יהיה ה-p1 שלנו ואז ניקח p2 יהיה g של p1 גם זה ייתן לנו מספר, אבל ככה נתקדם, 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 ונשאל את השאלה האם זה מתכנס, ונביא עוד מעט תנאים להתכנסות, אם זה יתכנס, אז אנחנו רוצים לדעת שזה יתכנס לנקודת שבט, טוב זה חייב להתכנס לנקודת שבט בסופו של דבר, אם זה מתכנס, אנחנו נראה את התנאים תכף כדי שאני לא יבלבל אתכם, בכל אופן, אבל זה הרעיון. אז פה בהמשך אתם תראו כל מיני דרכים שלקחו באופן אלגברי את המשוואה הזאת, ושיחקו איתה כדי להגיע לצורה של x שווה ל-gx. אתם תראו שיש הרבה דרכים והגיעו להרבה פונקציות שהן בצורה של נקודת השבט. בהמשך אנחנו נראה שחלק מהפונקציות האלה מתכנסות לנקודת שבט מהר יותר, חלק פחות וחלק לא רק ש... שמתכנס... לא מתכנס... לא. חלק לא מתכנסות בכלל. טוב, השורש ממש של כל הדבר הזה, תזכרו הוא 1.365 אז אם אנחנו לוקחים את הפונקציות שהגענו אליהם ומתחילים לעשות איטרציות אנחנו מתחילים נגיד מ-p0 שווה 1.5 לוקחים את a נגיד את הפונקציה שיש לנו פה כן, x שווה לדבר הזה מציבים 1.5 מה יוצא לנו? יוצא לנו מינוס 0.75 מציבים אותו יוצא לנו עוד משהו מציבים את הבבטו יוצא לנו עוד משהו עד שאנחנו נגיע בסופו של דבר לדבר הזה השורש שלנו הוא זה אז בוודאי שזה לא השורש כלומר מה שקרה לנו פה זה פשוט לא יתכנס לשורש. בהמשך, שוב פעם, כמו שאמרתי, נראה תנאים כדי שזה יתכנס. אוקיי, בואו נלך למשוואה B. שוב פעם, נתחיל מה-P 0 שבחרנו, שהוא 1.5. נציב, ונקבל כל מיני ערכים עד שנראה שוב פעם שהדבר הזה יגיע בכלל למספר לא הגיוני מבחינה ממשית, כי זה יהיה מספר מרוכב. לכן גם זה לא עובד. אם ניקח את C, לעומת זאת, ונציב בה p0 שווה 1.5 נקבל p1, כן? לפי p1 שווה ל-g של p0 והצבנו פה 1.5 ואז ניקח p2 שווה ל-g של p1 נקבל מספר ואז p3 שווה ל g של p2 נקבל מספר וכן הלאה אנחנו נראה בסופו של דבר אחרי בערך 30 פעמים שזה יתכנס לנו לשורש יהיה מספיק קרוב לשורש נגיד והפסקנו אחרי 30 פעמים ב-d נעשה אותו דבר נראה שנגיע יותר מהר לתשובה באי e, בכלל אנחנו נראה שאם ננסה נתחיל מ-P0 שווה 1.5 אנחנו נגיע מאוד מהר תוך כמה איטרציות בודדות ממש קרוב לשורש. לכן אתם רואים שיש שוני למרות שמכולם, מכולם התחלנו מאותה משוואה. הטכניקה האלגברית למבנה נקודת השווית שהגענו מה, מאוד משפיעה על האם נגיע לפתרון ואיך נגיע באיזה קצב. ואתם תראו שיש תנאים על אותה G של X, ש-G של X זה מה שיש לנו כאן, זה, תזכרו, המבנה הוא X שווה ל-G של X, X שווה ל-G של X, אנחנו נראה שיש תנאים על G של X, שיצליחו להבטיח לנו, לפחות ברמה המספיקה, לא ההכרחית, מתי יהיה התכנסות אה, לפתרון. אוקיי, אז פיקסט פוינט טרום, כאילו משפט נקודת השבט, הם אותם תנאים מספיקים, לא הכרחיים, שיאפשרו לנו לדעת מתי, כשיש לנו, לקחנו איזושהי פונקציה, חיפשנו 0 והעברנו אותה למבנה של נקודת שבט ואז הפכנו את זה לאיטרטיבי מתי הדבר הזה יתכנס ותשימו לב שזה גם תלוי על הקטע שאנחנו מדברים עליו. אוקיי, אז מה הדרישות שלנו? דרישה ראשונה זה רציפות g צריכה להיות רציפה בקטע שאנחנו מדברים עליו דבר שני זה סגירות, מה זה סגירות? זה אומר שלכל x בקטע שאנחנו מדברים עליו לכל x בקטע הזה, g של x יהיה גם כן איבר בקטע הזה, כן? כלומר זה ממפה מהקטע לעצמו, g ממפה מהקטע לעצמו. אוקיי, אז זה סג... דיברנו על רציפות וסגירות. רציפות וסגירות כשהם מתקיימים מבטיחים לנו קיום ברמה מספיקה, כלומר אם יש אותם אז זה מספיק כדי להגיד שיהיה קיום של נקודות שפט לפחות אחת. תנאי נוסף הוא תנאי יחידות שיבטיח לנו שבקטע שה... הזה נקודת השפט היא יחידה וזה התנאי שמדבר על הנגזרת. אם קיימת נגזרת בקטע הזה, והנגזרת בגודלה בכל הקטע הזה, כלומר לכל x בקטע הזה, גודל הנגזרת קטן מ-1, כן, k לקחנו פה איזה קבוע שהוא בין 0 ל-1, אז אם גודל הנגזרת קטן שווה ל-k הזה שהוא בין 1 ל-0, או שתרצו תגידו גודל הנגזרת בערך מוחלט קטן מאחד פשוט לכל x בקטע הזה אז אנחנו יודעים גם שהפתרון הוא יחיד בקטע הזה של נקודת השבט אז בעצם יש פה שלושה תנאים כאשר שתיים הם מספיקים לקיום והשלישי הוא מספיק ליחידות ואני בכוונה אומר מספיק ולא הכרחי לפעמים הם יכולים לא להתקיים ולמרות זאת תהיה נקודת שבט ואפילו יכולה להיות יחידה אוקיי. Okay. אז מה שאומר אה, המשפט הזה גם, שבהינתן שלושת התנאים האלה, המשפט הזה לא מפריד כמו שאני הפרעתי, הוא פשוט אומר, בהינתן שלושת התנאים האלה, לכל נקודת התחלה שתבחר בקטע שבדקנו, אם תעשה את האיתרציות של נקודת השבט, תעשה, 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 בסופו של דבר, כל הסיפור הזה יתכנס, יתכנס ל-unique fixed point, לנקודת שבט ייחודית, שהיא תהיה נקודת שבט בקטע גם כן הזה. טוב זה חייב להיות כי יש פה סגירות אז לא יכול להיות שתתכנס למקום אחר. אוקיי אז כמו שאמרתי יש פה שני תנאים של רציפות וסגירות שהם מבטיחים קיום ועוד תנאי אחד שמבטיח ייחודיות. אנחנו נשים לב שגם התנאי הזה עוזר לנו להבין עד כמה מהר זה מתכנס. ככל שה-G-Tag של X לכל X בקטע יהיה קטן יותר ובפרט קטן מאחד ההתכנסות תהיה יותר מהירה. הספר ה... הח... מדריך הלמידה גם מדבר על זה שאם אנחנו יודעים את השורשים האמיתיים ואם אנחנו נסתכל על הנגזרת בנקודת השורש וניקח את הערך המוחלט ונראה שזה גדול מאחד אז זה יתבדר. יכול <חל> להיות <חל> שלא הבנתי אותו עד הסוף אבל זה הרעיון שהבנו. אם אתה יודע את השורשים, כן זה בדרך כלל לא נדע, אבל אם אתה יודע את השורשים האמיתיים ותיקח את הנגזרת בנקודת השורש ותיקח ערך מוחלט וזה גדול מאחד אז כנראה לפי מה שהבנתי זה יתבדר אבל אני לא רוצה להתחייב על זה יותר מדי כי זה מה שהבנתי בקיצור. אוקיי אז בואו ננסה להבין מה קרה אצלנו אז זוכרים שדיברתי על הפונקציות האלה, או יותר נכון על מבנה נקודות תושבת לפונקציה שלנו? עשינו כל מיני מבנים וראינו מה קורה, חלקם מתבדרים, חלקם מתכנסים, חלקם מתכנסים יותר מהר. בואו ננסה להבין למה זה קרה. למה חלקם התכנסו מהר יותר, למה חלקם התבדרו? אז בואו נסתכל על A, שאם אתם זוכרים, A התבדר לנו. כן, כל הסיפור הזה, זה היה ה-GX שלנו, כן? היה X שווה ל-G1 של X. שוב פעם, כל מה שאנחנו עושים מדבר על ה-G שנמצאת כאן. אוקיי, okay, אז אם אנחנו מסתכלים על הקטע הזה, אמרנו שצריכה להתקיים תכונת הרציפות, אוקיי, okay, יש רציפות, תכונת הסגירות, כלומר שלכל x בקטע הזה, g של ה-x הזה יהיה גם כן איבר בקטע הזה, אבל אם אנחנו לוקחים g1 של 1 אנחנו מקבלים בכלל 6, ו g 1 של 2 מקבלים בכלל מינוס 12, בוודאי אם לא בקטע הזה, לא מתקיימת הסגירות, ולכן לפי המשפט כמו שהוא בספר, אין הבטחה שיהיה קיום של נקודת שבט, וגם לא ייחודיות. בעיקרון, כשאיך שפירקתי את זה, לפי המדריך למידה, אז הייתה לנו רציפות, אבל סגירות לא הייתה, אז אין לנו הבטחה מספקת לקיום. זה לא מבטיח לנו שלא יהיה. זה פשוט אומר שלפי תנאי המשפט, אין, קייו, א -א -א -א, אין, אין התמלות של תנאי המשפט, אבל המשפט הזה, אני מזכיר לכם, הוא לתנאים מספיקים, לא לתנאים הכרחים. לכן יכול להיות שתהיה, אבל לפי המשפט הזה, הוא לא מבטיח. בנוסף, אם אנחנו נגזור ונסתכל על הנגזרת בקטע הזה אנחנו נראה שלכל x בקטע הזה הנגזרת גדולה ממש מאחד שזה ממש מחזק לנו את המחשבה שכנראה ושכנראה זה לא יתכנס שוב פעם אמרתי לכם שבחוברת המידע ציינו איזה משהו שאם היא נגזרת בנקודת השורש שוב פעם נקודת השורש חייבת להיות הנקודה שהיא תהיה בסופו של דבר בקטע אז בפרט אם לכל נקודה בקטע זה גדול מאחד אז גם לנקודת השורש אנחנו אה, מצפים לפחות הקטע שבה לקחנו אנחנו מצפים שיהיה שם נקודת שבט אם נגיד מתקיים הקיום אז תהיה שם נקודת שבט לפחות אחת בכל אופן אם אנחנו מציבים את זה וזה גדול מאחד מבחינת הגודל בערך מוחלט אז מדריך הלמידה אומר שכנראה לא יהיה התכנסות הוא לא אומר כנראה הוא אומר לא תהיה אבל אני לא רוצה להיות יותר מדי מבטיח בכל אופן הספר אומר שבגלל שלכל x גודל הנגזרת גדול מאחד אז אנחנו יכולים לצפות שכנראה לא יהיה לא יהיה אה, נקודת שבט למרות ששוב פעם יכול להיות ואפילו יש דוגמאות שזה גדול מאחד ועדיין יש אז זה יותר תנאים מספיקים תיקחו את זה אוקיי בואו נראה מה קורה עם הפונקציה השנייה שלנו זאת הייתה הג'י שלה כן מבחינת הדבר הזה אוקיי אז קודם כל אין מיפוי כלומר יש נקודות פה שלא מומפות לכאן כבר אין לנו סגירות כבר אין לנו הבטחה לקיום מבחינת הנגזרת, הנגזרת בנקודה של השורש היא שווה 3.4 אז בוודאי שבכל קטע שמסביב לשורש הזה גם לא לכל x, בפרט ב-x שהוא השורש יתקיים שהנגזרת מתחת ל-1 ולכן שוב פעם אנחנו לא מצפים שזה יתכנס ובאמת כמו שראינו מקודם b מגיע לאיזה מספר מורכב ובפרט הוא לא מתכנס. c אז c אם אתם זוכרים זה היה משהו שהתכנס יחסית לאט ביחס ל-d ו-e בואו נראה מה קורה אצלו, אז זאת הייתה ה-G שלנו, אם אנחנו מסתכלים על הנגזרת בנקודה 2, כי אנחנו מדברים על קטע 1.2, אז בנקודה 2 לקחנו את הנגזרת, שימו לב שהיא גדולה מ-1, לא טוב לנו, אבל אם נצמצם את הקטע הזה לקטע 1.1.5, מה יקרה? אז אם נצמצם את הקטע הזה, אנחנו נשים לב קודם כל, אה... טוב, הם מדברים לדעתי על זה שהפונקציה מונוטונית יורדת, כן. לא ניכנס לזה, אבל בכל אופן, בגלל שהיא מונוטונית יורדת, ובקטע הזה ובקטע הזה שניהם נמצאים בתוך התחום, אז בפרט, שזה קצוות הקטע 1 עד 1.5, אז בפרט כל X. בקטע הזה, ה-G של X גם כן נמצאת בתוך התחום, כלומר בקטע הזה יש סגירות. יש סגירות, יש רציפות, לפי משפט נקודת השבט, מובטח לנו שקיימת לפחות נקודת שבט אחת בקטע הזה. מובטח לנו שקיימת לפחות נקודת שבט אחת בקטע הזה. יש לנו סגירות, יש לנו רציפות. מה בנוגע לייחודיות, כלומר הנגזרת קטנה מאחד בגודלה, בערך מוחלט? התשובה היא כן. בקטע הזה הנגזרת אכן קטנה, בגוד... אה, קטנה מאחד. שימו לב לערך, זה מעניין יהיה, ערך 0.66. אנחנו נראה בהמשך שאם נקבל ערך של נגזרת קטן יותר שחוסם אותה בקטע שאנחנו מדברים עליו, ההתכנסות תהיה מהירה יותר. אוקיי, אז אחרי אנחנו מבינים ש-C ממלאת לא בקטע המלא אלא בקטע יותר מצומצם את תנאי משפט נקודת השבט, ואכן ראינו שעבור 1.365 שאכן הוא נמצא בתוך הקטע המצומצם, אנחנו אכן מגיעים, וה-P0 שלנו הוא גם כן חלק מהתחום המצומצם הזה, 1.5, אנחנו אכן הגענו לנקודת שבט, לשורש של הבעיה המקורית. מה עם הבא בתור D? שימו לב ש-D התכנסה יותר מהר. אז בואו נראה את נקודת שבט, אנחנו לוקחים את הנגזרת, את גודלה, וזה יוצא, שימו לב, קטן מ-0.15, בוודאי שיותר קטן מזה. אנחנו כמובן יכולים לבדוק רציפות וסגירות, אני מאוד מקווה שזה יתקיים, בכל אופן, הנגזרת קטנה יותר, וההתכנסות ראיתו, מהירה יותר. רק כדאי לבדוק רציפות וסגירות, כדי שנוודא שבאמת יש אה, נקודת שבט. ב-E, פה הם לא מפרטים יותר מדי, אבל אומרים שיש כל מיני טכניקות כדי להביא את זה למבנה אלגברי כל כך טוב, שההתכנסות תהיה עוד יותר מהירה וראיתם שהיא התכנסה ממש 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 מהר תוך כמה, אה, כמה איתרציות בודדות וזה הדרך לבחור מבנה מפונקציה נתונה של נקודת שבט שהוא מבנה טוב מבנה מתכנס מהר מבנה שקיים בו נקודת שבט טוב אז בזה בעצם אה, התעסקנו במשפט נקודת השבט וראינו מתי זה מתכנס, לא מתכנס, מתכנס יותר מהר, ואנחנו זוכרים שמשפט נקודת השבט נותן לנו תנאים מספיקים. עכשיו רק אני אדבר קצת על חסמים לקירוב, אז אומרים שאם מתקיים תנאים, כן, של משפט נקודת השבט, שזה שלושת התנאים שאמרנו, סגירות, קציפות ונגזרת קטנה מאחד בגודלה לכל x בקטע, אז אנחנו יכולים לומר עד כמה הקירוב שעשינו עבור n נתון, כן, כמה איטרציות עשינו, נגיד חמש איטרציות, אז פי חמש, שיש איטרציות אז פי 6, בכל אופן אין איטרציות אז פי אין. עד כמה הפי אין שהגענו עליו עד כה קרוב לשורש, כשבטח אנחנו לא נדע בדרך כלל את השורש. אז הוא אומר לנו המשפט שזה קטן שווה מ-k, שתזכרו ש-K זה החסם שלנו בקטע הזה, לנגזרת, בחזקת n, כמה איטרציות שעשינו, כפול המקסימום בין p0 ל-a, שזה גבול ראשון של הקטע ל-b-p0. המקסימום ביניהם, תכפיל אותו ב-k בחזקת n, תקבל אה, חסם למרחק בין איפה שאתה נמצא לשורש האמיתי, שיכול להיות שאתה לא יודע אותו. איך מוכרחים את זה? עושים שם משפט ערך המוצא של הגראנג' אני לא אכנס לזה. עוד חסם שהם נותנים זה pn פחות p, כלומר כמה אנחנו קרובים שוב פעם לשורש האמיתי, k בחזקת n חלקי 1 פחות k כפול p1 פחות p0 בערך מוחלט לכל n -P. גדול שווה לאחד, עוד חסם, לא ניכנס לזה. אוקיי, בזה אנחנו בעצם מסיימים לדבר על אה, נקודת שבט ושימוש בנקודת שבט למציאת שורשים לפונקציה. אנחנו לוקחים פונקציה, רוצים למצוא לה שורשים, תקראו לזה גם משוואה. רוצים למצוא לה שורשים, משנים את הפונקציה, נגיד פה למשל, לקחנו פונקציה, נגיד x בגיבוע פלוס 16, אפשר להוס... שווה 0, אפשר להוסיף לכל צד פשוט x, ואז מקבלים x פלוס x בריבוע פלוס 16 שווה x והנה הגענו למבנה של נקודת שבט אז עושים כל מיני טריקים אלגביים כדי להגיע למבנה כזה ומה שיש לנו פה זאת ה-gx ועל ה-gx אם מוכלים תנאים מסוימים תנאי משפט נקודת השבט אנחנו יודעים שקיים וייחודי נקודת השבט בקטע שאנחנו מדברים עליו וזה יהיה גם השורש למשוואה המקורית ראינו כל מיני פונקציות איך שינינו את הפונקציה והבאנו אותה למבנה של נקודת שבט ראינו שחלקם מתכנסים וחלקם לא ואז שאלנו את עצמנו למה ואז דיברנו על משפט נקודת השבט ודיברנו על כך שהתנאים מספיקים מה התנאים מספיקים לקיום מה התנאים מספיקים ליחודיות על חשיבות הרציפות, סגירות וגודל הנגזרת בקטע לכל איקס ודיברנו על זה שבחוברת הלמידה מדברים על זה שאם אני יודע את השורש בקטע הזה ואני מציב את הנגזרת בנקודת השורש והערך המוחלט של הנגזרת גדול מאחד לפי מה שאני הבנתי זה אומר שזה יתבדר אבל סליחה אם אני טועה בזה בכל אופן ואז חשבנו על עצמנו אוקיי בוא נסתכל, עשינו פה כל מיני נקודות שבט, מבנים של נקודות שבט, למה חלק התבדרו וחלק לא? אז ראינו שלמשל שחלק לא קיימו סגירות, ראינו שחלק גם, שוב פעם, לא קיימו סגירות, או שהנגזרת הייתה מאוד גדולה, ואז מעל אחד, ואז הנחנו שכנראה זה לא התכנס, ראינו שחלק כן קיימו, ואכן היה להם, ובחלק היינו צריכים לצמצם את הקטע, ותחת צמצום הקטע, שוב פעם, כש... הנקודה שלנו ההתחלתית בקטע הזה, כן, ונקודה התחלתית זה אתה בוחר אותה שרירותית, כן, משפט נקודת השבט מדבר על קטע מסוים ואומר שאם מקיימים התנאים אז לכל נקודת פי אפס, נקודת התחלה בקטע, בסופו של דבר זה יתכנס. אוקיי, השורש שלנו גם נמצא בקטע הזה, למרות שלא תמיד נדע את השורש האמיתי או את נקודת השבט, אז אנחנו יודעים שזה בסדר הצמצום הזה, וראינו גם עוד קטע שככל שהנגזרת שלנו עם ערך מוחלט נמוך יותר בקטע ככה ההתכנסות יותר מהירה גם לא דיברנו על זה שלפעמים אפשר לקבוע כל כך טוב את, משפט, את אה, מבנה נקודת השבט מהפונקציה המקורית שההתכנסות היא מאוד מהירה וגם דיברנו קצת על חסמים לקירוב שהגענו אליו אחרי מספר איטרציות נתון וקצת הצגתי את זה זה היה על אה, נקודת השבט, אה, איטרציית נקודת השבט, שיטת נקודת השבט למציאת שורשים לפונקציות, לפונקציות ביטויים, איך שתרצו לקרוא לזה, כשלוקחים את הפונקציה והופכים אותה למבנה של נקודת שבט, תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד תוספות, בבקשה לכתוב, קריאת לספר של אנליזה נומרת של בורדן, משם אני מתבסס, וגם קצת מהמדריך אה... למידה של אה, האוניברסיטה הפתוחה לאנליזה נומרת, אז קריאת גם להם, תודה רבה לכם כמובן, וזה הכל.